רק בלי הכובע. כן, כן, הוא יכול. נגה, cuídense. נוגע לו בפה. לא, הוא צוחק כשאני אומרת לו להיזהר. רגע, אנחנו רואים פה תניר. הופה. הוא ילך עכשיו גם כן, הוא יצא לך עכשיו הוא עושה לו למטה. איזה חמוד. יואו, גדול. עד שהוא ייתן לו ביס. אסי, בנה מתן לקבצה. סי, צלם לו את הפנים. אל תבלך, לך. קבסה, אה? הוא אומר לו, אסי, בוא שים את הראש בין השיניים. אנחנו מלטף אותו, איזה כן. שיט. עוד פעם. קקה. שלום אני. זה לא... זה כאילו לא פתח. שלום אני.